נלמד היום דניאל פרק ח'. למעשה פרק ח' הוא ההמשך של החזון שדניאל ראה בפרק ז', אבל עם יותר הרחבה של קטע מסוים ממה שהוא ראה לפני כן. למי שיש ספרים כדאי לראות את הדברים בפנים. בפרק ז' ראינו שדניאל רואה בחזון, מה שנקרא בלשון חזל, חזון ארבע אחיות. הוא רואה את כל ההיסטוריה מזמנו של דניאל, שהיה בין הגולים הראשונים שיצאו לגלות בבל, ועד אחרית הימים, עד ימות המשיח, הוא רואה את כל ההיסטוריה מבחינת המאורעות המרכזיים. וכאן בפרק ח' יש הרחבה של קטע מתוך החזון ההוא. זה מצוי בנבואות, שיש נבואה אחת שמתפרסת על תקופה ארוכה, אבל הכל בקצרה, ואחר כך באות נבואות אחרות ומפרטות יותר, כל קטע וקטע. בחזון של ארבע אחיות, ראה דניאל שמתוך שערת הים עולות ארבע חיות, הראשונה דומה לאריה עם כנפיים, השנייה דומה לדוב, השלישית נמר עם ארבע ראשים, הרביעית חיה שהוא מתאר אותה מאוד מפחידה, בלי שם. יש לה שיני ברזל, ציפורני נחושת, עשר קרניים, הולכת, רומסת, מרסקת. אחר כך הוא רואה קרן אחת קטנה עולה מבין עשר הקרניים, מפילה שלוש קרניים מלפניה, משתלטת על מקומם. לקרן הזאת יש עיניים כעיני אדם ופה מדבר גדולות. ככה לשון שם. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין, וכעסו יוצא דווקא על הקרן עם העיניים והפה המדבר גדולות, עד שהחיה כולה עולה בלהבות, ואז על ענני שמיים מביאים בן אדם לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו מלכות ושלטון שלעולם לא תתבטל. הוא שואל את אחד המלאכים שעומדים שם, מה כל אלה שראיתי, מה לכל הדברים? מסביר לו, כל חיה שראית היא אחת מהמלכויות שעם ישראל יהיה אצלה בגלות, ותסבול מאותה מלכות, ומדובר באימפריות גדולות שישלטו. הראשונה, זו התקופה שלך, בבל, נבוכדנצר מלך בבל, זה האריה עם הכנפיים. אבל אחר כך ראית שהאריה הזה נפל. במקומו עולה הדוב, זוהי פרס שכבשה את בבל, כורש ודריווש, מלכי פרס ומדי, כבשו את בבל, הכניעו אותה. חז"ל מסבירים למה הפרסיים נמשלו לדוב, אותם גויים פרסיים של אותה תקופה, למה הם בהתנהגות שלהם היו דומים לדוב. לאחר מכן, הנמר עם הארבע ראשים, זו מלכות שלישית, מלכות יוון, שתבוא ותכבוש ותפיל את בבל. אלכסנדר מוקדון, מלך יוון, כידוע, הכניע את הצי הפרסי, כבש את פרס, אבל יש לה ארבע ראשים, לחיה הזו יש ארבע ראשים. למה? כי כשאלכסנדר מוקדון מת, המלכות שלו התחלקה בין ארבעה מלכים. אף אחד לא יכול להיכנס לנעליים הגדולות שלו, היה מלך חזק וגדול, אז ארבעה התחלקו. אבל גם יוון בסוף נופלת, ואז רומא עולה, זו החיה הקשה שאין לה אפילו שם. נראית כמו, נקרא לזה, מפלצת, איך שהוא מתאר אותה שם. והוא אומר לו, היא תהיה קשה יותר מכל קודמותיה. באמת ההיסטוריה הוכיחה שרומא היא זו שהחריבה את בית המקדש, הוציאה אותנו לגלות, הפכה להיות מרכז הנצרות בעצמה. 2000 שנה מסעי צלב, שמדות, פוגרומים, עלילות דם, הכל בהשראת הכנסייה הנוצרית של כל 2000 השנים האלה. אבל בסוף אומר, אתה רואה קרן אחת עולה, משתלטת על שלוש קרניים, 10 הקרניים ול10 מדינות שינהיגו את העולם, לא תהיה מעצמה אחת שכולם מעלים למס, כמו בבל, פרס וכו', אלא יהיו 10 מדינות שינהיגו את העולם. הזכרנו שאפשר לראות היום שיש מדינות שהן לא מנהיגות, כמו הולנד, בלגיה וכדומה, ויש מדינות שיש להן עוצמה, כמו בריטניה, גרמניה, ארצות הברית. אבל הוא אומר לו שהקרן הקטנה עם העיניים והפה מדבר גדולות, זו דת חדשה שתבוא לאחר רומא, כלומר לאחר הנצרות, תבוא דת חדשה, עיניים כעיני אדם. זה מה שבכמה מקומות בחז"ל ישמעאל נמשל לאדם. מסבירים, בגלל שהוא היה בן של אברהם ונימול, אז בכמה מקומות הוא נמשל לרמה גבוהה יותר. מתוך 10 המדינות שינהיגו את העולם, יהיו 3 תחת מלכות ישמעאל, כלומר מוסלמיות. מה שראית אחר כך שכעסו של הקדוש ברוך הוא יוצא על הקרן עם העיניים והפה מדבר גדולות, מסביר לו המלאך שדווקא באחרית הימים הם אלה שיציקו לישראל, ולכן עליהם יצא כעסו של הקדוש ברוך הוא. והאמת שמי שמשתמש בשם השם כדי לטבוח ולרצוח ולהרוג, זה נקרא מחלל שם שמיים. מי שהורג בשם עצמו, שיהרוג בשם עצמו.
אבל אם הוא הולך להתאבד ומזכיר את שם שמיים, ועל דעת זה הוא הולך להתאבד, זה יותר גרוע ממי שרוצח על דעת עצמו. כאילו הוא בא בשם השם להרוג נשים, גברים, ילדים, חפים מפשע, שלא עשו שום דבר. זה חילול השם. לא פלא שדווקא עליו יוצא הכעס לקדוש ברוך הוא, כשמגיע הזמן של אחרית הימים. ואז הוא אומר, אני רואה שהחיה הזו כולה עולה בלהבות. זוהי מלחמת גוג ומגוג, שעל פי הנבואות ביהדות, זאת תהיה מלחמת דת בין מדינות הנצרות למדינות האסלאם, כמו שכותב המלבים ביחזקאל פרק למדבט, ששוב, מה שהיה נראה שכבר שכחנו מכל הנושא הזה של מלחמות דת, זה יחזור באחרית הימים בין הנצרות לבין האסלאם, שהם יקו אלה באלה מפני שאמונתם מפורדת, כך לשונו של המלבים. לאחר מכן, על ענני שמיים, הוא רואה בן אדם שמובא לפני הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא נותן לו שלטון ומלכות שלעולם לא תתבטל. שזה בעצם אותו מלך יהודי, המלך המשיח, שיקבל מלכות וילמד את כל העולם מהי אחוות עמים אמיתית, שלא יארגו אחד את השני ואיך צריך להתנהג כל אחד, על פי דפוסי התנהגות נכונים. כל גוי ידע שהוא צריך לשמור שבע מצוות. שבע מצוות שהגויים חייבים בהם הם עבודה זרה, גוי אסור לו לעבוד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, כלומר הוא נאסר באכזריות חמורה על בעלי חיים, כמו עבר מן החי, ברכת השם, גזל ודינים. דינים, כלומר, הם מצווים להעמיד מערכת משפטית שידונו דיני ממונות בינם לבין עצמם על פי חוקים שהם ימציאו. לא כמו בעם ישראל שדיני ממונות צריך להיות על פי התורה, על פי הנחיות שבתורה. בתי דין רבניים דנים לא רק עניינים של גירושין. גם כשיש סכסוך ממוני בין שניים, הולכים לבית הדין, בית הדין פוסק על פי דין תורה. אם הלכו לבית משפט, בית משפט פוסק על פי חוקים אחרים. אבל בתי דין פוסקים על פי דין תורה, על פי ההלכה, מי צריך לשלם, מי פטור, מי חייב. אומות העולם לא חייבים ללכת על פי דין תורה. יכולים להמציא חוקים משלהם. העיקר שיהיה סדר ביניהם, שלא יהיה סכסוכים וקצרים וגזלות וריבים בין אנשים. זה יהיה בימות המשיח, שכל האנושות ילכו על פי ההנהגה. כבר מהיום הם הגויים צריכים ללכת על פי שבע מצוות, אבל כשיבוא אותו מלך יהודי, שיהיה חכם, כמו שכותב הרמב״ם, שיהיה גדול בחוכמה יותר משלמה המלך, אותו אדם קרוב בנבואה למדרגת משה, אדם שהוא מזרעו של דוד המלך, בן אחר בן, והוא ילמד את כל האנושות איך באמת צריך להתנהג. על אותה תקופה נאמר, וכתתו חרבותם לעתים, חניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. אבל מי שהיה איתנו בשיעור הקודם, ודאי זוכר שבחזון של ארבע אחיות, המלאך לא נותן לדניאל את השמות עצמם. הוא אומר לו, תקום מלכות ועוד מלכות והכל בקצרה. הוא מרחיב במלכות הרביעית, בעשר הקרניים, אבל בראשונות ממש דיבר בקצרה, שתבוא מלכות אחת, אחר כך מלכות שנייה. כאן בפרק ח', דניאל מקבל יותר הרחבה, ונותן לו אותו מלאך גם את השמות של המדינות. צריך לזכור שדניאל, כשראה את החזון הזה, כמו הפסוק הראשון שתכף נקרא אותו, את החזון הוא ראה בשנה השלישית למלכות בלשצר. בלשצר היה המלך השלישי שמלך לאחר נבוכדנצר בבבל. נבוכדנצר, אחר כך אוויל מרודח, ואחר כך בלשצר. בלשצר הוא זה שנרצח, ופרס ומדי כבשו את בבל בזמנו. אבל החזון הזה נראה לו לדניאל בשנה השלישית למלכות בלשצר, כלומר כשעדיין בבל נמצאת בתפארתה. כעת נעבור לפסוקים עצמם, כמו שאמרנו למי שיש ספר, כדאי שיפתח ויראה את הדברים בפנים, נקרא ונסביר. בשנת שלוש למלכות בלשצר המלך, חזון נראה אליי אני דניאל, אחריה נראה אליי בתחילה, מה פרוש בתחילה? החזון הקודם של ארבע אחיות שראינו. כלומר, לאחר שראיתי את החזון של ארבע אחיות, ששם בתחילת פרק ז' כתוב שזה היה בשנה הראשונה למלכות בלשצר, כעת הוא אומר, בשנה השלישית למלכות בלשצר, אני רואה חזון חדש שמרחיב יותר פרטים שלא קיבלתי שם, כעת קיבלתי יותר מידע. והראה בחזון, פסוק ב', ויהי בראותי ואני בשושן הבירה, אשר בעלם המדינה. והראה בחזון, ואני הייתי על אובל אולי. אובל זה מלשון יובל, כלומר נחל מים. שנקרא בשם אולי. יש כאן כבר כמה חידושים. בזמן שהוא ראה את הדברים, שושן עדיין לא הייתה הבירה של האימפריה הפרסית, כי לא הייתה עדיין אימפריה. ידוע בהיסטוריה שרק לאחר שבבל נכבשה על ידי פרס, ופרס הרחיבה את גבולותיה והתפשטה,
אז שושן הפכה להיות עיר הבירה במלכות פרס. אבל הוא, כשעדיין פרס לא עלתה לגובה של השלטון המדיני בעולם, כבר דניאל רואה את מלכות פרס, הוא כאילו קופץ בזמן. כאילו שמבחינת הזמן הוא קופץ לתקופה מאוחרת יותר, והוא רואה את עצמו בשושן הבירה. הוא כבר רואה ששושן הפכה להיות עיר הבירה. אשר בעלם המדינה, שזה אחד הכינויים של מלכות פרס, והראה בחזון, ואני הייתי על אובל אולי. הייתי סמוך לאותו יובל מים שנקרא בשם אולי. המלבים כותב שגם יובל המים הזה, הנחל הזה, לא היה קיים עדיין באותה תקופה. זה נחפר, בתקופה מאוחרת יותר נחפר היובל מים הזה, אבל הוא כבר ראה שהמקום חפור, הוא נמצא בהיסטוריה בתקופה מאוחרת יותר. ועשה עיניי ויראה, והנה איל אחד עומד לפני האובל ולא קרניים, והקרניים גבוהות, והאחת גבוהת מן השנית, והגבוהה עולה באחרונה. הוא אומר, אני רואה איזה איל אחד עומד שם לפני היובל של המים. לאיל הזה יש שני קרניים, והאחת גבוהה מן השנית. אבל זאת שגבוהה עולה באחרונה. בדרך כלל האיל זוג קרניים ששניהם באותו גובה. כאן הוא רואה קרן אחת גבוהה יותר מהקרן השנייה, והקרן הגבוהה היא זו שצומחת אחרונה. כלומר, יש קודם כל קרן רגילה שצומחת, קרן שנייה עולה, אבל עוברת אותה בגובה. כאן הוא עדיין לא יודע מה זה. נראה בהמשך, בסוף הפרק, כבר שמות המדינות מוזכרות. המלאך מסביר לו שהאיל הזה זו מלכות פרס. הוא אומר לו, על התקופה שלך, את התקופה שלך אתה מכיר, אתה חי עכשיו בזמן בבל, בלשצר, כבר סוף האימפריה הבבלית. אני אראה לך מכאן והלאה יותר פירוט על מה שיקרה. הקרן הזאת, הראשונה, היא מסמלת את אריווה שהיה מלך מדי, והקרן השנייה, כורש מלך פרס. צריך לזכור שדריווש לקח לחתן את כורש, שהיה מלך צעיר, איחדו את הממלכות. אחרי שבבל נכבשה, דריווש, שהיה מבוגר יותר, הוא היה המוביל. וכורש לצידו. אבל לאחר שנה מת דריווש עצמו, וכורש הפך להיות המלך הגדול. לכן, אתה רואה שם קרן אחת גבוהה, שזה דריווש מלך מדי, הקרן השנייה, שזה כורש מלך פרס, הוא צומח אחר כך, כי הוא נולד לאחריו, אבל הוא עובר אותו. כי בסופו של דבר, כורש עצמו הפך להיות השליט הגדול. כך הוא מסביר לו, נראה את זה בהמשך. ראיתי את האיל, שזו עם מלכות פרס, מנגח ימה וצפונה ונגבה. מה חסר כאן מבין שלושתם? מבין ארבעת רוחות השמיים. יש כאן ימה. מה זה ימה? ים זה צד מערב. למה צד מערב נקרא ימה? כמו פרצתה ימה וקדמה, צפונה ונגבה. למה הים נקרא מערב? כי בארץ ישראל, המערב זה הים התיכון. הים התיכון נמצא במערב של ארץ ישראל. אז בתנ"ך תמיד צד מערב נקרא בשם ים, גם כאשר מדובר על מקומות בחוץ לארץ, כמו כאן שמדובר על פרס, אבל זה נקרא צד מערב. צפונה, הצפון נקרא צפון, מכיוון ששם בדרך כלל יש פחות שמש. הצפון מלשון הצפנה, השמש מצפינה את עצמה, לא נראית שם הרבה. ים נקרא מערב, מכיוון שכשהמערב, מה זה מערב? השמש שוקעת בצד הזה, נכון? השמש שוקעת לכיוון הים התיכון. לכן הצד הזה נקרא מערב מלשון ערב. למה ערב נקרא ערב? מלשון תערובת. כשמחשיך, כל הדברים שהיו ברורים לפני כן, אתה רואה, הספר נמצא פה וזה נמצא שם, הכל מתחיל להתערבב. מלשון תערובת. זה המערב. כשמחשיך השמש שוקעת, יש את התערובת. לעומת זאת מזרח, הצד ההפוך, מלשון זריחה, ששם השמש זורחת ומתחילה להאיר את העולם. נגבה, צד נגב, איזה צד זה? צד דרום. למה נקרא נגב? מלשון מנוגב, המקום יבש. שם השמש זורחת הרבה, המקום יבש יותר, המקום חם יותר, צד דרום. לכן הוא מנוגב. והשילוב של כל ארבעת אלה יוצרים את ארבע רוחות השמיים, אבל אחד מהם חסר כאן. כאן הוא אומר, ראיתי את האיל, מנגח ימה וצפונה ונגבה. המזרח חסר כאן. למה המזרח חסר? כי פרס עצמה, ביחס למקומות שהיא פרצה וכבשה, היא בצד מזרח. ומהצד שלה היא פרצה לימה, צפונה, נגבה. לכן הוא אומר, אני רואה את האיל הזה מנגח לכל הכיוונים האלה, כלומר, כובש מדינות משלושת הצדדים האלה. מערב, צפון ודרום. וכל חיות לא יעמדו לפניו.
כל חיה מסמל אומה אחרת, אף אחד לא עומד בפני האיל הזה. ואין מציל מידו, ועשה כרצונו והגדיל. לאט לאט הוא מתפשט, מתרחב, כובש מדינות. ואני הייתי מבין, אומר דניאל, אני מתבונן בדברים, והנה צפיר העיזים בא מן המערב על פני כל הארץ, ואין נוגע בארץ, והצפיר קרן חזות בין עיניו. צפיר עיזים זה גדי עיזים, גדי של עז, הוא אמור להיות חלש, לא בעל עוצמה. אבל הוא אומר, אני רואה גדי עיזים בא מצד מערב, מי שיבדוק במפה, מערבית לפרס, הרי מי כבש את פרס? אלכסנדר מוקדון, מלך יוון. יוון נמצאת באמת בצד מערב של פרס. שם בצד שמאחורי הים התיכון, בקצה, אפשר לראות ישראל היא דרומית, ישראל היא מערבית לפרס, ויוון יותר הלאה בהמשך. אז הוא אומר, אני רואה צפיר העיזים בא מן המערב, שזה אלכסנדר מוקדון, על פני כל הארץ, כלומר הוא בא בדהרה ועובר הרבה מדינות, ואין נוגע בארץ. מרוב מהירות, אתה רואה אותו כאילו הוא לא נוגע ברצפה, מרחף. כי באמת אלכסנדר מוקדון בא עם עוצמה אדירה, והצפיר קרן חזות בין עיניו. יש לו קרן בולטת, לגדי עיזים הזה, יש קרן בולטת בין העיניים, מקום לא שגרתי. המלבים מסביר למה דווקא בין העיניים, להראות שהוא היה חכם גדול. יש הרי כלל שהחכם עיניו בראשו. כלומר, הוא רואה למרחקים, מתבונן. והצפיר, הקרן שהיא המנגחת ואיתה הוא הולך לכבוש מדינות, נמצאת בין עיניו. כלומר, מאוד פיקח, מאוד חכם, וכמה שהוא צעיר, הצליח לכבוש הרבה. ויבוא עד העיל בעל הקרניים. הוא אומר, אני רואה את הגדי עיזים הזה, מגיע עד העיל בעל הקרניים, אשר ראיתי, עומד לפני האובל, וירוץ אליו בחמת כוחו. כשהוא מזהה אותו, פתאום רץ לכיוון שלו בעוצמה. וראיתיו מגיע אצל העיל, והתמרמר אליו, ויח את העיל, וישבר את שתי קרניו, ולא היה כוח בעיל לעמוד לפניו, וישליחהו ארצה וירמסהו, ולא היה מציל העיל מידו. הוא אומר, אני רואה שהגדי הזה, כמה שהוא קטן וכמה שהוא חלש, לכאורה, אבל עם הקרן הזה הוא בא בעוצמה, מתנפל על העיל, מפיל אותו, רומס אותו, שובר לו את כל הקרניים, ואין מי שיציל אותו מידו. במילים אחרות, מלכות פרס נפלה ביד יוון, וכמו שהזכרתי בהמשך נראה שהשמות של המדינות מוזכרות, אף על פי שהיה, הדברים נכתבו הרבה לפני. מה שמעניין כאן, שאותם חיות שבחזון הקודם, פרס ויוון נמשלו לדוב ולנמר. כאן פתאום הפכו להיות חיות טהורות. נכון? איל וגדי עיזים. מדוע זה כך? אומר המלבים לרמז לו, שאף על פי שעם ישראל היה במצוקה במלכות פרס ויוון, אבל הם לא סבלו באמת כמו בבבל ורומא. בבל ורומא הרי שרפו את בית המקדש, זה בית ראשון, זה בית שני, טבחו, הוציאו אותנו לגלות. בזמן פרס, המן ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. זה היה גלות פרס, אבל הוא לא הצליח. יוון, היוונים ביקשו לעקור את התרבות היהודית מעם ישראל, שלא ילמדו תורה ולא ישמרו שבת וכו'. והחשמונאים יצאו נגדם כנגד הגישה הזאת של לעקור את התורה והמצוות מעם ישראל, וניצחו אותם וגירשו אותם מארץ ישראל. לכן, מכיוון שיחסית לאחרים עם ישראל פחות סבל, לכן כאן הם נמשלו לחיות טהורות. פסוק ח', וצפיר העיזים הגדיל עד מאוד. אותו גדי עיזים שהיה קטן, אבל הצליח לנצח, לפתע הוא רואה אותו שהוא הולך וגדל במהירות, מה שמסמל את ההתפשטות של המלוכה של אלכסנדר מוקדון שכובש ומצליח, וכעוצמו נשברה הקרן הגדולה. כשהגיע כבר לשיא תפארתו כעוצמו, הגיע לעוצמה שלו, נשברה הקרן הגדולה. בפתאומיות הקרן נפלה. ותעלנה חזות ארבע תחתיה לארבע רוחות השמיים. הוא אומר, במקום הקרן הבולטת הזאת, חזות, מלשון שהיא נראית, בולטת, הקרן האחת שהייתה, היא נשברה וארבע קרניים עלו תחתיה. אלכסנדר מוקדון, כידוע, כשהיה בשיא תפארתו, לפתע מת, מת בגיל צעיר. ולא היה מי שייכנס לתפקיד שלו, ומלכותו התחלקה בין ארבע מלכים. מעין ארבע ראשים של הנמר שראינו קודם, כאן הוא רואה את ארבע הקרניים שעולים במקום הקרן הזאת. ומן האחת מהם, יצאה קרן אחת מצעירה, ותגדל יתר אל הנגב, ואל המזרח, ואל הצבי.
צבי זה ארץ הצבי, כלומר ארץ ישראל. הוא אומר מהאחת מהם, יצאה קרן אחת מצעירה, רשי כותב, יצאה קרן אחת, מלכות טיטוס יוצאת ממנו, מצעירה, מלכות מוצערת ונבזית, כמו שקראו למעלה, והוא על עניין שנאמר, בזוי אתה מאוד, כך נאמר על אדום, בזוי אתה מאוד בעובדיה פרק א', הוא אומר שקרן אחת שנחשבת בזויה ושפלה עם האכזריות שהיה להם, הטבח שהם עשו, כלומר, לאחר שיוון מסיימת את תפקידה בעולם כמעצמה, כאימפריה, טיטוס, שהיה קיסר רומי, הוא זה שבעצם עלה ושרף את בית המקדש. לכן הוא אומר, ותגדל יתר אל הנגב, נגב זה דרום, זוהי מצרים, ידוע שרומא כבשה את מצרים גם כן, מצרים נמצאת דרומית לארץ ישראל. ואל המזרח ואל הצבי, כלומר גם את ארץ ישראל הוא כבש, ותגדל עד צבא השמיים, ותפל ארצה מן הצבא ומן הכוכבים ותרמסם. מי נמשל בתנ"ך לצבא השמיים? עם ישראל, נכון? שיהיו ככוכבי השמיים, ככה הקדוש ברוך אומר לאברהם, ליעקב. וכאן הקרן הזאת גדלה ומגיעה עד צבא השמיים ומפילה כוכבים. זה מה שהוא רואה בחזון. המלאך אחר כך מסביר לו שאותו מלך רומאי, יצליח לשלוט על עם ישראל. יש לעם ישראל שמירה מיוחדת, אבל במצב שיורדים מבחינה רוחנית, מערך ההגנה הרוחני קורס, ואז האחרים יכולים לשלוט בנו. שאגב, מתוך כך נבין מה החשיבות של לימוד תורה. כשעם ישראל עוסק בתורה, בני תורה יושבים עוסקים בתורה, נותנים מערך של הגנה לעם ישראל. כל אדם שמאמין בתנ"ך ובתורה צריך לדעת שזה כך. לפעמים אנשים שואלים למה בחורי ישיבות לא מתגייסים. אבל צריכים לדעת שכמו שבצבא יש כל מיני חילות, ואף אחד לא שואל למה חיל מודיעין לא נמצא בשדה הקרב, ולמה חיל הספקה לא לוקח נשק ויוצא לחזית. מבינים שאף אחד לא יצליח בחזית בלי המודיעין ובלי אותם שבקריה בתל אביב. ככה צריך גם את חיל האנרגיה. זאת אומרת, אם המדינה הייתה מונהגת כראוי, עולם הישיבות לא היה צריך להיות מסונף למשרד הדתות. על פי האמת, הוא שייך למשרד הביטחון. זה חלק מהחילות, יש חיל תותחנים, חיל רגלים, חיל האוויר, חיל שריון, חיל האנרגיה תקרא לזה. זה בני התורה שיושבים עוסקים בתורה ונותנים את מערך ההגנה לעם ישראל. כך כתוב שבזמן דוד, משה רבנו, אותו מפקד שהיה מפקד על הצבא, הוא היה מפקד גם על בני התורה. משה רבנו שלח אלף למטה, אלף למטה, על כנגד כל אלף שיצאו לחזית, הושיב מכל שבט, אלף שישבו ויעסקו בתורה. לכל אחד יש בעורף את מי שנותן לו את ההגנה הרוחנית. זה בעצם סוד הקיום של הכבשה אחת בין 70 זאבים. מה שאומר על עם ישראל? הרי מי שיבדוק במפות, שווה, אפילו מי שמכיר את התרשים של מדינות העולם, שווה לפתוח את האטלס רק בשביל העניין הזה. לראות את גודלה של ישראל ביחס לכל ארצות ערב שמסביב. הוא ייבהל. מי שיבדוק במיוחד את העניין, אפשר להיבהל. תורת ישראל כמעט לא קיימת ביחס לכל הגושים הגדולים של מדינות ערב מסביב. אין היגיון שיש עדיין קיום למדינה הזאת. הדבר היחיד הוא רק החוסן הרוחני שיש לעם ישראל. אבל כאן, כשעם ישראל ירד מבחינה רוחנית, בזמן בית שני היה שנאת חינם בין האחד לשני, מערך ההגנה נפרץ מבחינה רוחנית, אז אתה הקרן של טיטוס שהיה קיסר רומא, ותגדל עד צבא השמיים. הקרן הזאת הצליחה להגיע עד צבא השמיים, שמי יכול להגיע לשם? מי יכול לגוע בכוכבים? אבל הוא הצליח. ותגדל עד צבא השמיים, הקרן, קרן מפה, מצליחה להפיל. ותפל ארצה מן הצבא ומן הכוכבים ותרמסם, גם מפילה וגם רומסת אותם. ועד שר הצבא יגדיל. אותו אדם, טיטוס קיסר רומא, המלכות הרומאית, הצליחה להגיע עד שר הצבא. עם ישראל זה צבא השמיים. מי זה שר הצבא? יש מלאך שממונה על עם ישראל, נקרא בשם מיכאל. כמו שנראה בהמשך, בסוף דניאל מדבר שם על אותו מלאך שהוא השר של עם ישראל ומגן עליהם. אבל הוא הצליח לגדול עד שהוא מגיע אפילו לשר הצבא. גם נגדו הוא מצליח כביכול. הרי כשיש מאבק בין האומות כאן, בשורשים הרוחניים, יש מאבק למעלה בעולמות רוחניים. ועד שר הצבא יגדיל. וממנו, מאותו המלך הזה, הורם התמיד, והושלח מכון מקדשו. היה קורבן תמיד בבית המקדש, כמו שהתורה אומרת, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. המקובלים מרחיבים הרבה מה המיוחד בכל העניין הזה שהיו לוקחים כבש ומעלים אותו בבית המקדש. אם אפשר לאכול כבש, שם היו מעלים אותו על המזבח.
למה? מקובלים מסבירים את השפע ואת העניין המיוחד שיש בזה, שזה לא הזמן כעת להרחיב. הרמב״ם מסביר יותר על פי הפשט. מקובלים מסבירים יותר על פי הסוד את העניין הזה של קורבן תמיד. לכן, כשמדברים על השבתת העבודה בבית המקדש, תמיד קורבן התמיד הוא זה שמוזכר כדוגמה לביטול השפע הרוחני שיורד מבית המקדש לכל העולם. לכן הוא אומר, ועד שר הצבא יגדיל, וממנו הורם התמיד. ממנו הופסק ההקרבה של קורבן התמיד. והושלח מכון מקדשו. בית המקדש, שמכון זה לשון כאן, המקום שהיציבות, הבסיס שלו, הושלח. וצבא תינתן על התמיד בפשע. ותשלח אמת ארצה, ועשתה והצליחה. וצבא תינתן על התמיד בפשע. צבא זה עם ישראל, כמו שראינו, צבא השמיים. תמיד זה בית המקדש. הצבא והתמיד ביחד, שניהם נפלו. למה? בפשע, בגלל הפשעים שהיו לעם ישראל. מה שכתוב כאן, וצבא תינתן על התמיד, זה כמו שכשיש ערבוביה גדולה, התורה משתמשת במילה על. למשל, כשבנו את המקדש וכולם הביאו תרומה, את המשכן במדבר, כשבנו את המשכן במדבר, כולם בהתלהבות הביאו תרומה למשכן, כתוב בתורה, ויבואו האנשים על אנשים. פירוש הדבר שבאו בתערובת, באו ביחד מתוך מאומה, כשיש כזה, זה נקרא, אז גם כאן, וצבא תינתן על התמיד, הצבא והתמיד, גם עם ישראל וגם התמיד, נפלו כולם ביחד בפשע בגלל הפשעים שהיו באותה תקופה. זה פשט הדברים. רבנו סעדיה גאון, שחי לפני 1200 שנה, מסביר ברובד נוסף, וצבא תינתן על התמיד בפשע, שיקים מלך ישמעאל, בית תפלתו או תפילתו, בין התמיד, כלומר, במקום שהיה קורבן תמיד, מלך ישמעאל יקים שם מסגד. כך כותב רבנו סעדיה גאון, שהוא בסך הכל היה כמה מאות שנים לאחר מוחמד, והוא כותב שכאן זה מה שנאמר על הפסוק הזה, וצבא תינתן על התמיד בפשע. כלומר, הוא מסביר שצבא זה מלשון שלטון זר של אחרים, שזה יוקם על התמיד, במקום שהיה קורבן תמיד, והוא אומר שזה לא בסדר, זה מקום שייך לעם ישראל, לבית המקדש, ולא לא אמורים להקים שם דברים אחרים. ותשלח אמת ארצה, ועשתה והצליחה. כן, שוב נחזור לפירוש הפשוט, שזה טיטוס, שהוא טבח והרג בעם ישראל וביטל את קורבן התמיד, ותשלח אמת ארצה. מה זה אמת? בלשון התנ"ך, כשמוזכר אמת, הכוונה לתורה. תורת אמת. כי יש אמת אחת. ותשלח אמת ארצה, כלומר שאותו מלך השליך את כבוד התורה לארץ. כאן באמת כדאי לציין, היום יש הרבה שמשתמשים במשפט, כל אחד והאמת שלו. אתה אומר לו, יש את האמת? הוא אומר לך, כל אחד והאמת שלו, זו האמת שלך, אני יש לי אמת אחרת, כל אחד עם האמת שלו. והאמת היא שזה לא נכון. אין משפט יותר שקרי מהמשפט הזה של כל אחד והאמת שלו. כי אם כל אחד ילך עם האמת שלו, המצב יהיה מאוד מסוכן. אמנם, אם לא הייתה חוכמה אלוקית, אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו ומגלה את דעתו בכל תחום, אז לא היינו יכולים לדעת מה האמת. המשפט הזה היה נכון. את אדם שחי עם כפירה באלוקים, אז אפשר להבין אותו, מה שהוא אומר, כל אחד והאמת שלו, מי אמר שהאמת שלך יותר נכונה מהאמת שלי. אבל כשיודעים שיש בורא לעולם ונתן את התורה, אז דעתו נמצאת בכל תחום, וממילא יש אמת אחת ויחידה, ולא שייך לומר כל אחד והאמת שלו. המשפט הזה צריך לדעת שהוא לא רק לא נכון, הוא גם מסוכן. כי אם כל אחד ימציא אמת, יכולים להגיע לשפל שאי אפשר לתאר אותו. יכול לבוא אדם למשל ולומר, שלפי האמת שלו, אם יש מיליארדר, שיש לו מיליארד דולר בחשבון של הבנק ואין לו מה לעשות עם זה. ויש אדם עני, שיש לו 5 ילדים ואין לו מה לפרנס אותם, רעבים ללחם. ואותו אני יכול בקלות, יש לו איזו שיטה, איך להוציא מהחשבון של המיליארדר, 100,000 דולר, וזה יסדר אותו לכל החיים. אותו ואת ילדיו יוכל לפתוח עסק, ולהתארגן, ולהתבסס כלכלית, ולהיות מסודר. והמיליארדר אפילו לא ירגיש שלקחו ממנו 100,000 דולר. הוא ימשיך לחיות כרגיל, יאכל כרגיל, ייהנה כרגיל, הוא לא ירגיש. אם כל אדם יבוא עם האמת שלו, הוא יכול לשבת ולשכנע אותך שזה בסדר גמור, שאם אותו אדם יודע שהוא יוכל לגנוב מבלי להתאפס, שיעשה את זה. למה? כי זה לא ניזוק בשום דבר, הוא לא מפסיד כלום, והאדם הזה מסודר לכל החיים. אז למה לא? זו האמת שלי, כך הוא אומר לך.
ואין לך מה לענות על זה. מה תגיד לו? זה לא יפה. הוא אומר לך, זו האמת שלי. תגיד לו, אם אתה תגנוב, גם יגנבו לך. טוב, אז אני מוכן שיגנבו ממני. מה? התשובה היחידה, שמי שברא את העולם, כותב בתורה, לא תגנוב. לא תגנוב, זהו, דלת סגורה. אי אפשר לגנוב. שום סיבה בעולם לא יכולה להצדיק את הגניבה. גם אם אתה מבין שזה מיליארדר וזה אני מרוד, אתה רוצה לעזור לו, אין היתר לגנוב. כי אלוקים אמר לא תגנוב. זה נקרא האמת היחידה. ניקח דוגמה יותר קיצונית. היטלר טען שיש לו את האמת שלו. היטלר שהאמין באבולוציה, שכל בני האדם שבעולם בסך הכל שרידים של חיות שהיו בעבר, ועל פי האבולוציה, מי שמתאים יותר, מתאים את עצמו לתנאי הסביבה, והוא יותר חזק ויותר מאורגן ומסודר, הוא שורד, ומי שלא, נכחד. היטלר אמר, אם כך, שכולנו חיות מסוימות שנקראות אדם, אז פעם ביערות אלה טרפו את אלה, והיום אני טורף את היהודים, מה רע בכך? היטלר כותב שהמצפון זו המצאה יהודית, מה זה מצפון? אם יש אבולוציה, אין מצפון. מה זה מצפון? אתה יכול להגיד לאריה, זה לא בסדר שאתה טורף את הצבי. איפה המצפון שלך? זה הטבע, ועל פי הטבע, אריה טורף צבעים. אני חזק יותר מהצבי, אני אמור לטרוף אותו. מי אומר לו שהוא עושה כאן עוול או פשע? היטלר טען שהאמת שלו אומרת שאם כולנו יצורים שנוצרנו בהתפתחות אבולוציונית, אין שום סיבה שאני לא אמחק את כל אלה שלא נראים לי. זו האמת שלו, אתה יכול להתווכח איתו. התשובה היחידה, כתוב בתורה, לא תרצח. וזה לא משנה את מי. לא תרצח. המקום היחיד שמותר להרוג, הבא להורגך, השכם להורגו. לכן מותר להילחם ולהגן על עצמנו. אבל לא תרצח. ביהדות למשל, אין מלחמות דת. אין מושג של מלחמת דת. לך תהרוג אחרים, למה הם לא הופכים להיות יהודים? אין ג'יהד ביהדות. לא תרצח. מלבד עצם העובדה שביהדות גם לא מחפשים שכל העולם ייכנס ליהדות. האידאל היהודי שהגויים ישמרו שבע מצוות. ויהודי ישמור את המצוות שלו, את התרי"ג מצוות. אבל בכל מקרה, יש לא תרצח, והלא תרצח הוא בשום אופן לא תרצח. כלומר, יש אמת אחת שהיא האמת היחידה. לכן, כשהתנ"ך מדבר על התורה, משתמש במילה אמת. ואותו טיטוס, ותשלך אמת ארצה. ועשתה והצליחה, אותה הקרן הזו, שהעולה, רומא, עשתה והצליחה. והשמעה אחד קדוש מדבר. עד כאן בעצם הוא רואה את מה שקורה עם החיות, כעת הוא מנסה להבין מה ראיתי. והשמעה אחד קדוש מדבר, כינוי למלאך, ויומר אחד קדוש לפלמוני המדבר, עד מתי יחזון התמיד והפשע שומם תת וקודש וצבא מרמס? מה פירוש המילה פלמוני? יש מילה פלוני ויש אלמוני. פלוני, כשאתה לא יודע את השם של מישהו, אתה אומר פלוני. כי פלוני מלשון פלא, דבר שהוא פלאי. פלא זה דבר שהוא סגור, שאתה לא יודע מה יש שם בפנים. דבר שהוא נסתר מהאדם, זה נקרא דבר פלא. לכן נקרא פלוני, כלומר אותו אדם, אני לא יודע את שמו. שמו נסתר ממני, זה פלוני. ויש אלמוני מלשון אלמן. יש אלמן מאישה, שאין לו אישה, ויש אלמן משם, שאין לו שם. זה נקרא פלוני אלמוני. פלמוני זה חיבור של שניהם, של פלוני אלמוני. אז אומר, אני שומע מלאך שאומר לפלמוני המדבר, עד מתי יחזון התמיד והפשע שומם? כלומר, הוא לא יודע מי אלה המלאכים שמדברים, הרי לכל מלאך יש שם, הוא לא יודע מה שמותיהם. והוא שואל אותו, עד מתי כל הדברים שראינו קודם, עם כל הצרות וכל זה, עד מתי זה יהיה? ויומר אליי, כאן זה אחד המקומות של הקץ הסתום, אותו מלאך אומר לדניאל, עד ערב בוקר, 2,300 ונצדק קודש. עד שיהיה הזמן של ערב בוקר, מה זה ערב בוקר? אם ערב זה לא בוקר, אם בוקר זה לא ערב. אבל זה מתייחס לפסוק בזכריה, שם כתוב, והיה לעת ערב יהיה אור. מלחמת גוג ומגוג, לעת ערב יהיה אור. לפי התיאור שבהמשך, משמע שהאור הזה יהיה לוחמה בלתי קונבנציונלית. שם אחר כך כתוב, וזאת המגפה אשר יגוף השם את העמים אשר צבעו על ירושלים, המק בשרו והוא עומד על רגליו, ועיניו תימקנה בחוריהן ולשונו תימק בפיהן. כלומר, אלה שיבואו להילחם בעם ישראל, הוא עומד על רגליו והוא נמס. המק בשרו והוא עומד על רגליו. ולפני כן כתוב, לעת ערב יהיה אור. משמע שיהיה זה הבזק אור לעת ערב, ואז פה אומר לו, שמתי זה יקרה,
מתי כל זה ייגמר? עד ערב בוקר, ערב שהוא יהיה גם בוקר, 2300. הבעיה הגדולה, אף על פי שיש לנו כאן מספר, 2300, מאיפה להתחיל לספור את ה-2300 שנה האלה? פשטות, כוונה לשנים, אפילו שלא כתוב שנה. ואחר כך ונצדה קודש, כלומר, העם הקודש, עם ישראל, שוב צדקתו תצא והוא יחזור להיות כמו שהיה בתקופה הטובה, בזמן שלמה המלך, שהכל היה בסדר. עד רבה יותר מזה, בימות המשיח. אבל מאיפה להתחיל את ה-2300, זו בעצם הבעיה הגדולה. האם מתחילים מבניית בית שני, חורבן בית שני, מטיטוס, מהגלות הראשונה, אולי עוד מלפני כן? קשה מאוד לדעת מה זה 2300, וזה אחד הזמנים של הקץ הסתום, כמו שבהמשך הוא אומר לו שהדברים סתומים עד עת קץ. פסוק תתוו, ויהי בראותי אני דניאל את החזון, ואבקשה בינה. הוא אומר, ראיתי את כל הדברים האלה, וביקשתי להבין, כי אחרי הכל עדיין לא הבנתי. מה זה כל החיות האלה? והנה עומד לנגדי כמראה גבר. הוא אומר, אני רואה עומד לנגדי כמראה אדם, והשמע כל אדם בן אולי, כלומר מתוך הנהר הזה שם, שהוא עומד לידו, אני שומע כל אדם, ויקרא ויאמר, גבריאל, הבן להלז את המראה. פה הוא כבר שומע בשם איזה מלאך נוקבים, קוראים למלאך גבריאל, לך והבן אותו את המראה. מי זה הכל אדם? או שמדובר בנבואה, שהוא שומע את הקדוש ברוך הוא, או את מיכאל, שדרגתו יותר גבוהה מגבריאל, והוא נותן הוראה לגבריאל, תיגש ותסביר לדניאל. יש פה כמה פירושים בין מפרשי התנ"ך, מי זה כל אדם? האם זה כל האלוקים שמדבר, או שהוא שומע את המלאך מיכאל שהוא נותן את ההוראה הזאת? כי כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם הנביאים, הם שומעים אותו ככל אדם. איפה רואים את זה? איך אפשר לדעת איך בדיוק הם היו שומעים? אפשר ללמוד את זה מהתנ"ך עצמו. כששמואל נולד דרך נס, אחרי שאמו חנה התפללה, והבטיח לאלי, שהיה הכהן הגדול, שאלוקים ימלא את שאלתך. שמואל נולד, גדל, הביאה אותו למשכן, שיהיה עם אלי שם. עוד הוא היה ילד, והוא היה משרת את אלי, היה עוזר שלו, משמש אותו. באמצע הלילה, באחד הלילות כשהוא ישן, הוא שומע שקוראים לו שמואל שמואל. הוא קם מהמקום, רץ לאלי, אומר לו, כן, מה רצית? אמר לו, אני לא קראתי לך. חזר לישון. שוב הוא שומע שקוראים לו שמואל. עוד הפעם הוא בא לאלי, רק שניהם נמצא, אומר לו, כן, מה, לא קראתי לך. אלי התחיל להבין שיכול להיות ששמואל מתחיל לקבל נבואה. אמר לו, אם תשמע עוד פעם שקוראים לך שמואל, תענה לאלוקים ותאמר לו שאתה מאזין, שאתה מקשיב. וכך היה, זו הייתה הנבואה הראשונה ששמואל התחיל להתנבא. מכאן רואים שהנביא כשמקבל נבואה, הוא שומע את הקול של האלוקים מדבר איתו. כמובן שזה ברמות של, רמות מאוד גבוהות, לא כמו שאדם מדבר עם חברו בפשטות. הנביא מגיע למצב של התבטלות החומר באותה שעה. אבל כנראה שמיד הוא התאושש והלך לראות מה קרה, מי קורא לו. הוא לא ידע מה זה נבואה. חשוב להדגיש שמי שחרב בית המקדש אין יותר נביאים. יש רוח הקודש, רוח הקודש זו דרגה פחותה מהנבואה. אבל כשהיה בית המקדש קיים, בית המקדש עצמו הוא שער השמיים. כמו שיש קירות מסביב ויש דלת שדרכו אפשר להיכנס, לא דרך הקיר. ככה החיבור בין העולמות הרוחניים לעולם הזה, זה המקום של בית המקדש, זה שער השמיים. אז כל התפילות עולות משם, ויורד משם השפע הנבואי. אז כאן הוא שומע כל אדם, ויקרא ויאמר גבריאל, הבן להלז את המראה. הגמרא במגילה אומרת שדניאל לא היה ממש בדרגה של נביא, אבל היה בדרגה שיכול לשמוע את הדברים. ויבוא אצל עומדי, הוא אומר, אני רואה שגבריאל בא ועומד איפה שאני עמדתי, ובבואו נבעתי, נפלה עליי בעתה, פחד. והאפלה על פניי, הוא ירגיש שהוא נופל, רק מלאך מדבר איתו, הוא כבר מגיע למצב של נפילה. ויאמר אליי, הבן בן אדם, כי לעת קץ החזון. הוא אומר לו, עכשיו אני אסביר לך, אתה תבין את הדברים, כי החזון הזה מדבר על עוד הרבה זמן, לעת קץ. ובדברו עמי נרדמתי על פניי ארצה, הגיע למצב של אילפון, שהמלאך ממש מתגלה אליו. ויגע בי, ויעמידני על עומדי. כשנגע בו, הכניס בו כוח, ואז הוא הצליח לקום, כמו זרם שהרים אותו. ויעמידני על עומדי. ויאמר, הנני מודיעך את אשר יהיה באחרית הזעם.
אומר לו, אני עכשיו אגלה לך את אשר יהיה באחרית הזעם. זעם זה תקופת הגלות שעם ישראל סובל. אז בסוף, בסוף הגלות מה יהיה? כי למועד קץ, בסוף יגיע הזמן שיגמר כל הסבל של הגלות. ועכשיו הוא מפרט לו שמות של מדינות, עוד לפני שאף אחד, אין במדינה שלו, הוא נמצא בבבל, בלשצר הוא המלך, ואף אחד לא יודע מי יכבוש את בבל. ופה הוא כבר נותן לו את שמות המדינות. הוא אומר לו, האילה שראית בעל הקרניים, מלכי מדי ופרס. והצפיר הסעיר, מלך יוון. והקרן הגדולה אשר בין עיניו, הוא המלך הראשון. אין הכוונה למלך הראשון שמלך ביוון, אלא הכוונה המלך הראשון שהתבלט, שפשט על מדינות אחרות, כבש את העולם. והנשברת, ותעמודנה ארבע תחתיה, מה שראית שכשהתעצם הוא נשבר, זה אלכסנדר מוקדון, וארבע עלו במקומו, ארבע מלכויות מגו יעמודנה, ארבע מלכויות מאותו עם יעמדו, ולא בכוחו, אבל הם לא יהיו בכוחו של אלכסנדר מוקדון, אף אחד מהם לא יגיע לגדולה שלו. ובאחרית מלכותם, כשתסתיים המלכות שלהם, כהתם פושעים, כהתם הפושעים, כלומר כשיגיע הזמן, להתם, לחסל, לשונתם, את כל הפושעים שהיו אז בזמן בית שני, בבית המקדש, בארץ ישראל, בירושלים, יעמוד מלך עז פנים ומבין חידות. אומר לו, אחרי יוון, יהיה מלך עז פנים, שזוהי רומא, טיטוס, שהיה עז פנים, ומבין חידות, מבין את, את הדברים הפנימיים יותר, ובאמת רואים שמלכי רומא היו מנסים לפעול בכוחות נסתרים. כאן באמת כדאי לקרוא מהגמרא במסכת גיטין את, את מה שחזל מספרים על נירון קיסר, שהיה לפני טיטוס, המלך הרומאי הראשון שהגיע להילחם בישראל היה נירון קיסר, ועזב את המערכה וברח. נקרא את דברי הגמרא. הגמרא במסכת גיטין בדף נ"ו מספרת, שדר אילוויו לנירון קיסר. כאן הגמרא מספרת את הסיפור של קמצא ובר קמצא, שהחליפו את התחלפו השמות למי שהזמין בסעודה, והמארח ביזה אותו וגירש אותו משם, והוא הלך והלשין אצל הקיסר ברומא, שנאת חינם. ואותו קיסר ששמע שהיהודים מרדו בו, שדר אילוויו לנירון קיסר, שלח עליהם את נירון קיסר שילחם בהם. כי כעתה, שדה גירה למזרח, אתה נפל בירושלים. שלח חץ לכיוון מזרח, והוא רואה שבאוויר הוא התחלף, כנראה עם הכוחות השליליים שהיה לו, רצה לבדוק האם הוא ינצח או לא ינצח, אז היה להם שיטות של כוחות נסתרים, איך לבדוק את הדברים האלה. למערב, ירה חץ לכיוון מערב, אתה נפל בירושלים. הסתובב החץ, נפל בירושלים. לארבע רוחות השמיים, אתה נפל בירושלים. זה סימן שהוא ינצח. אמר לו לינוקה, ראה ילד יהודי, אמר לו לילד היהודי, פסוק לי פסוקך, תזרוק פסוק. תאמר משהו מהתנך, זה גם אחד הסימנים שלהם שילד, מה הפסוק שהוא יאמר? אמר לי, נתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. יש פסוק ביחזקאל, שהקדוש ברוך הוא ינקום באדום. אדום זה רומא, נצרות, עשיו הוא אדום. אז עוד לא היו נוצרים, אבל רומא זה אדום. הוא אומר לו, ונתתי את נקמתי באדום ביד עמי ישראל. כלומר, לאחר שעם ישראל יקבל מכות מאדום, בסופו של דבר, אדום תקבל את המכה שלה. אמר, נירון קיסר אמר לעצמו, קודשה בריחו, באל לחרובי ביתה, הקדוש ברוך הוא רוצה להחריב את ביתו, ובאל לחפורי ידי בהוא גברה, ורוצה אחר כך לנקות את הידיים שלו, בו, בנירון קיסר. כאילו הוא הולך, לוקח, משתמש בי, בשביל להעניש את הילדים שלו, ואחר כך הוא יכעס עליי, למה אני עשיתי את זה? ערק ואזל והגייר, ברח משם והתגייר. הוא בעצמו נירון קיסר, עזב בשדה המערכה, הלך והתגייר. ונפק מנה רבי מאיר. יצא ממנו רבי מאיר בעל הנס. רבי מאיר בעל הנס, שהיה מגדולי התנאים, היה מהצאצאים של נירון קיסר. שדרי אילוויו לאספסיאנוס קיסר. שלח אחר כך את אספסיאנוס, שהוא היה המצביא שהגיע. וכאן יש את כל הסיפור הארוך עם רבן יוחנן בן זכאי, שהוא זה שבישר לו שהוא עתיד להיות קיסר. וכשחזר לקבל את המלכות ברומא, שלח במקומו את טיטוס, וטיטוס הוא זה באמת שהחריב ושרף את בית המקדש בסופו של דבר. כאן הסיפור מופיע בתלמוד באריכות, בהמשך עוד נחזור כאן להמשך הדברים. ובאחרית מלכותם, נחזור לדניאל פרק ח' פסוק כ"ג, ובאחרית מלכותם כהתם פושעים, כשיגיע הזמן
להתם פושעים, כלומר את פושעי ישראל לאחר שמלכות יוון תסתיים, יעמוד מלך אז פנים ומבין חידות, שזו הייתה השיטה של הרומאים לבדוק בכל מיני חידות, ועצם כוחו, כלומר כוחו ילך ויתעצם וישלוט, ולא בכוחו, כלומר זה לא יהיה מכוח עצמו, אלא סייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא ייתן לו לשלוט על עם ישראל, ונפלאות ישחית, כלומר בדרך פלא, דברים לא הגיוניים, יהיה לו ניצחון ויצליח להשחית אחרים, ויצליח ועשה, וישחית עצומים ועם קדושים. הוא יצליח להשחית גם עצומים, מדינות עצומות, וגם עם קדושים, שזה עם ישראל, שגם עליהם הוא ישתלט. ועל שכלו ויצליח, כלומר על ידי שכלו, ויצליח מרמה בידו, ובלבבו יגדיל, הוא יגיע במצב למצב של גאווה פנימית, שהוא יצליח מה שאף אחד לא יצליח לעשות לעם ישראל. בלבבו יגדיל, יתחיל להתגאות. ובשלווה ישחית רבים. יהיה טבח נורא בארץ ישראל. ועל שר שרים יעמוד. על השר שממונה על כל השרים. זה מרמז על מיכאל שיש לו תפקיד מאוד גבוה, והוא השר של ישראל. אבל טיטוס עם רומא, שהשר שלהם זה הסמך מם, יצליחו להשתלט. ובאפס יד יישבר. אבל אומר המלאך לדניאל, תדע לך שזה כמה שהוא יגדל ויגדל, באפס יד, מכלום. הוא יישבר. מה שימית אותו יהיה אפס יד, יהיה דבר אפסי, שום דבר. ממה באמת מת טיטוס? הגמרא מספרת. מסכת גיטין, דף נ"ו עמוד ב'. הגמרא מספרת שהוא נכנס לבית המקדש, טיטוס נטל את הפרוכת, ועשאו כמין גרגוטני, והביא כל כלים שבמקדש, והניחן בהן, והושיבן בספינה, ללך להשתבח בעירו. את כל כלי המקדש שם בפרוכת כמו איזה שק כזה, והעלה את הכל לספינה, והפליג באונייה לכיוון רומא, לאיטליה, כדי להשתבח בעירו. עד היום רואים את שער הניצחון של טיטוס ברומא, מה שהוא בנה כדי להתפאר ולהראות, רואים שם את החקיקה של השבויים היהודים, איך שלוקחים את המנורה של בית המקדש. שעד היום יש דיון אם זה בדיוק המנורה, או שהוא עשה משהו דומה למנורה לפי הדמיון שלו, כי רואים שהבסיס של המנורה, אמנם למעלה יש 7 קנים, אבל הבסיס זה לא בדיוק הבסיס של המנורה שהייתה בבית המקדש. יכול להיות שהאומנים שיפצו את זה לפי דעתם, אבל בעיקרון רואים שם את הגלות של עם ישראל באותה תקופה, שער טיטוס ידוע שהוא בנה את זה. אז פה הגמרא אומרת שאת כל זה לקח להשתבח בעירו, לעשות את התהלוכה הזאת עם כלי המקדש, רואים גם את שאר כלי המקדש שם בתהלוכה. עד היום יש הרבה שטוענים שכלי המקדש נמצאים במרתפי הוותיקן שברומא, יש על כך כמה עדויות. עמד עליו נחשול שבים לטובעו. כשהיה באונייה, הייתה שערה בים, והוא ראה שהאונייה עומדת לטבוע. אמר, כמדומה אני, שאלוהיהם של אלו אין גבורתו אלא במים. בא פרעו טבעו במים, בא סיסרא טבעו במים. אף הוא עומד עליי לטובעני במים. אם גיבורו, יעלה ליבשה ויעשה עמי מלחמה. דיבר בחוצפה כלפי מעלה. הוא אומר, אני רואה שהאלוקים של היהודים הוא גיבור רק במים. הוא הלך לפי הגישה של התרבות האלילית, הרומאית, שלכל תחום יש אל אחר. יש אל המלחמה, ויש אל הים, ויש אל היבשה. אז הוא אומר, כנראה שהאלוהים שלהם הוא שייך רק למים. הנה, בים הוא מצליח כל הזמן. ביבשה הוא לא הצליח נגדי, ופה הוא מצליח. שם אני ניצחתי. הוא לא ידע שזה בגלל החטאים של ישראל, אז הקדוש ברוך הוא נוהג בהסתר פנים. אבל הוא דיבר בחוצפה כלפי מעלה. אם גיבורו, יעלה ליבשה ויעשה עמי מלחמה. יצאה בת קול ואמרה לו, רשע בן רשע. בן בנו של עשיו הרשע, בריאה קלה יש לי בעולמי ויתוש מה. אבל יש לי בעולם בריאה קלה, כלום, זה יתוש. עלה ליבשה ותעשה עמה מלחמה. אתה רוצה להילחם איתי? אני אשלח בסך הכל יצור קטן שבראתי, גם הוא יכול לגמור אותך. עלה ליבשה, בא יתוש ונכנס בחותמו וניכר במוחו 7 שנים. כלומר, הקדוש ברוך הוא סידר איזה מהלך פנימי, מה שלא נראה בדרך ההיגיון איך קורה דבר כזה, אבל הצליח היתוש הזה להיכנס, להגיע עד המוח, ושם היה כל הזמן מוצץ ממנו דם. הרי היתוש, יותר דיוק היתושה, כן? היא עוקצת ושואבת דם. יום אחד, אבק החליף אבבה דבן נפחה. יום אחד הוא עבר על פתחו של נפח, היה לו כאבי ראש עצומים, והוא לא ידע מה זה. שמע קל הרזפתה, השתיק. כששמע את הדפיקות האלה של הנפח שדופק על הברזלים, היתוש נבהל, הפסיק בהכאבה שהיה מכאיב לו, אז הוא ראה שיש פתרון, אם אני שומע דפיקות, אין לי כאבי ראש.
אמר איקה תקנת, אמר אם כך יש תקנה. כל יומה מייטו נפחה ומחו קמה. הוא יושב בארמון שלו ויש נפח בצד ודופק כל הזמן כדי שיהיה רעש, ועל ידי זה הוא לא יהיה לו כאבי ראש, העדיף את הרעש הזה מזה. לנוכרי יהיב לארבע זוזה. גוי שהיה דופק, נפח גוי שהיה בא ודופק, היה נותן לו ארבע זוזים. לישראל, אם זה היה נפח יהודי, הרי היה תורנות, אמר לה, מסתייח דכחזית בסנאח. אתה לא צריך לקבל כסף. די לך שאתה רואה בצער של השונא שלך. מסתייח, די לך, דכחזית, שאתה רואה בסנאח, במפלה של השונא שלך, כמה אני סובל. עד תלתין יומין עבד אחי. עד 30 יום, השיטה הזאת פעלה. מכאן ואילך, כיוון דדש דש. אחרי 30 יום, היתוש הזה התרגל שיש דפיקות, והמשיך לתפקד, שהם ידפקו, והוא ממשיך להציק לו. תניה, אמר רבי פנחס בן ערובה, אני הייתי בן גדולי רומי. אחד התנאים, מינו אותו, ראו את חוכמתו, מינו אותו בן גדולי רומי, אחד היועצים של הקיסר הרומאי, כמו שהיה מקובל בזמנם. ראינו שנבוכדנצר לקח את דניאל, אמנם לקח אותם כשהיו ילדים, והוא לקח את רבי פנחס בן ערובה. הוא אומר, אני הייתי בן גדולי רומי, הייתי נוכח בכל העניין הזה. וכשמת, פצעו את מוחו. רצו לדעת מה זה שהכאיב לו כל כך בראש. פתחו לו את הראש אחרי שמת טיטוס. ומצאו בו כציפור דרור משקל שני סלעים. היה פה כמו ציפור קטנה כזו, משקל שני סלעים, סלע בזמנם זה היה איזה מטבע, מטבע קטנה, אבל היה שם היתוש כל כך התנפח מהאכילה שלו כל התקופה הזאת של 7 שנים עד שהגיע למצב כזה. כמובן שמדובר כאן בדרך נס, איזה יתוש יכול להגיע לדברים כאלה, כל המהלך הזה, אבל רואים כשהקדוש ברוך הוא רצה להפיל אותו, סידר בטבע שיהיה מהלך, ואומר לו, אתה מתגאה ש... לעלות ליבשה, להילחם עם מי שברא את העולם, תילחם עם היתוש. זה מה שכתוב כאן בפסוק, את זה ראה דניאל מראש, הוא באפס יד יישבר. אותו אדם שיחריב את בית המקדש וינסה ויצליח, בסוף באפס יד, בכלום הוא יישבר. הוא מראה הערב והבוקר אשר נאמר, אמת הוא. מה שראית את הערב בוקר, זה אמיתי. ואתה סתום מחזון, כי לימים רבים. כלומר, אל תפרסם את זה עכשיו, כי זה יקרה עוד הרבה זמן. הסוף של אחרית הימים, של הגאולה, כלומר, שלא ייאש את עם ישראל. אם אז כבר היו רואים שעד שיבוא משיח יעבור כל כך הרבה זמן, הם יתייאשו. אז הוא אומר לו, תשמור את זה בינתיים. ואני דניאל, נהייתי ונחלתי ימים. הוא אומר, כל כך, החזון הזה כל כך הבהיל אותי, וראיתי את כל הצרות שיהיה לעם ישראל בהיסטוריה, ועוד איזו דרך ארוכה לפנינו. אז הוא אומר, נחלתי ימים. הייתי כמה ימים חולה. ואקום, ואעשה את מלאכת המלך, כלומר, הפילפי שהיה חולה, היה מתאמץ לקום ולעשות את מלאכת המלך. הרי היה לו תפקיד שם בארמון נבוכדנצר, ואחר כך בלשצר. אז הוא אומר, הייתי מתאמץ לקום כדי שלא ירגישו אף אחד שאני עובר בתוכי מהפכים וכאבים וצער, ואקום ואעשה את מלאכת המלך, ואשתומם על המראה, המחשבות שלי היו שוממות מרוב בהלה לחוץ מזה, ואין מבין, אבל אף אחד לא הרגיש את זה עליי. אף אחד לא הרגיש שאני נמצא במצב כזה. עד כאן, פרק ח', כשבחזון הזה בעצם דניאל ראה הרחבה של קטע נוסף מהחזון הקודם של 4 אחיות שהוא ראה. וזה מצוי הרבה בתנ״ך, שיש חזון ארוך, ואחר כך יש נבואות אחרות שמפרטות קטעים קטעים. בפרק הבא, בפרק ט', שנראה בעזרת השם בשיעור הבא, שם דניאל מנסה לחשב מתי הם יעלו מהגלות הראשונה של 70 השנים של גלות בבל, ותוך כדי מתגלים לו עוד דברים נוספים, נראה את הדברים בהמשך.